שלום לכל הצופים בבית, מכאן ולכל המקום. היום אני אראה לכם איך מנקים כלי כסף, כבר ניקיתי פעמות אחד. לא משנה, בכל אופן תמיד למאוחר וההזדמנות למאוחרת ללמוד איך לעשות את זה בצורה מקצועית. כמו שאני תמיד אומר, הלשון המקצועית הכי טובה. כאן יש לי את הכפפות שאני בעצם הולך להביא. רק שנייה. מצאתי את הכפפות שאני צריך. אתם רוצים, זה כפפות שהן מאוד טובות. כחולות. אם אתם רוצים עם אבקה, בלי אבקה, אז תראו מה זה עושה עם אבקה. אני הייתי מציע ללא אבקה, לדעתי זה סתם מיותר, כי אין בזה צורך, זה לא מגע שמגיע עם חומרים כימיים יותר מדי חזקים שיכולים לגרות את האור. אבל בכל אופן אני שם את הכפפות מאחר ואני מחפש שהכסף עצמו לא יתחמצן, שהוא לא יקבל איזשהו סוג של חמצון מהמגע האוויר שהוא יקבל מהיד שלי. בכסף הרי מתחמצן מהאוויר, בגלל זה הוא גם נהיה שחור. לכן אני מעדיף שכמה שפחות מגע יד שלי שהוא מהאור שלי ייגע בכסף, ככה הוא לא ישחיר. לכן הגומי הוא סוג של חומר מבודד. עכשיו לענייננו, אני פחות אדבר, נראה לכם איך עושים את זה בצורה שצריך לעשות את זה. אז דבר ראשון, אחרי שסיימנו, אני מתחיל לנקות את הכלי כסף שדרושים ניקיון. זה פעמות אחד שניקנו, הוא יצטרך לעבור עוד קצת הגיות. זה המטלית מיקרופייבר שהיא לרצפה בעיקרון, אבל אפשר להשתמש במטלית מיקרופייבר המותאמת לזה, זה מטלית מיקרופייבר של שיש. בעיקרון אני אוהב את הסמרטוט הזה, ובגלל שלא מצאתי מטלית מיקרופייבר אז נאלצתי לקחת אותו. טוב, עכשיו נמשיך לענייננו והלאה. כמובן שהשפשוף חייב להיעשות בכל הכוח, זה רק מה שאני מזכיר. שטיפה במים, ועוד מעט אסביר גם כל סיבה למה אני אעשה כל שלב. עכשיו, כעת אנחנו ממשיכים לשלב ייבוש בנייר מגבת. לא להשתמש במטלית מיקרופייבר שהשתמשתם בה קודם, זה לא. להשתמש בנייר מגבת.
הנה, רק שתראו על מה אני מדבר, מה קורה בתופעת התחמצנות של הכסף. פה אפשר לראות שיש טיפה שחור. שזה מה שאמרנו אנחנו לא רוצים. בבקשה, פעמות לשבת מאוד מאוד יפה, ועכשיו אני אסביר לכם בקצרה בסרטון הבא.